דירה להשכיר, הסיפור האמיתי. מאת תנועת תרבות. בערק יפה, בין כרמים ושדות, עומד מגדל בין חמש קומות. ומי גר במגדל? בקומה הראשונה תרנגולת שמנה. כל היום בביתה על משכבה מתהפכת. היא כל כך שמנה שקשה לה ללכת. בקומה השנייה כלבה גזעית יפהפייה. כל יום הולכת ועושה לה ביקור אצל קוסמטיקאית מניקור פדיקור. בקומה השלישית לביאה מרהיבה, חזקה, מטורפת, שיניים חושפת, חלשים מטורפת. בקומה רביעית ג'ירף עם ריבית. כל היום הוא ליד מחשבון, מחשב את הכסף ויש לו המון. ובקומה החמישית גר מר עכבר. אך לפני שבוע מהעבודה הוא פוטר, ולא יכול היה להמשיך לשלם את השכר. כתבו דיירי המגדל שלט, תקעו מסמר מעל הדלת, וקבעו שלט בקיר. דירה להשכיר! ראשונה, באה הנמלה. לקומה חמישית היא עולה. באים מכל הדירות השכנים, עומדים מסביבה ומחמיצים לפנים. במה עובדת? כמה מקבלת? היי מגינה, את עצימת שוטלת? היי תוכלי לעמוד בתשלום של ניקיון, מעלית, כבלים וחימום? בחיוך מתנצל הנמלה אומרת. כבר 20 שנים שאני עובדת ועובדת. מחנות לחנות, ממפעל למפעל, ולסגור את החודש זה עדיין לא קל. אך אצליח להצטמצם בכמה דברים, ולשלם על הדירה, אצליח לשלם. נדהמת התרנגולת בפליאה מפגינה. אך מה עם החגים בגינה? זאת תהיה מבוכה מאוד ללחוצה, אם לא תוכלי לשלם על אומצה. את הרמז הנמלה הבינה, ומיד מיירה בצורתה החרוצה לחפש עוד דירה. הלכה הנמלה, באה חתולה. חיש מהר לקומה חמישית היא עולה. באים מכל הדירות השכנים, רואים את צבע אורה וטיפה נבוכים. סליחה, באיזו שנה לארץ עלית? כמה טוב את יודעת עברית? האם יש לך בזה ניסיון? וכמה דורשת לשעת ניקיון? לא הבנתם אותי נכון. ממשיכה החתולה ובבירור מבהירה. אני לכאן הגעתי בשביל הדירה. חסכתי כסף ברבות השנים. אני שקטה, מסודרת ומאירת פנים. תמיד כל שכנה היו לי לידידים. ויש לי קצת אקסטרה לחגים ומועדים. מחליפים השכנים הבתים לכאן ולכאן, וביניהם לוחשים הנדלן, הנדלן! תופסת יוזמה הכלבה הגזעית. בדיוק סגרנו חוזה עם תרמית. חבל, פשוט לא ידעתי, פעם הבאה תרשמו שזה לא רלוונטי. ומיד על עקבותיה הסתובבה חזרה, והלכה לחפש לעצמה עוד דירה. הלכה החתולה בגרביל, יצור משונה שהכל אותו מבהיל. אץ לא מהר לקומה חמישית, נעמד בפינה ושאל חרישית. כאן זו הדירה שכתוב שהיא להשכרה? באים מכל הדירות השכנים, ואם יש להם עסק הם מיד מבינים. עדיין לומד? ומה עובד? המשכורת טובה? עשית צבא? יש שותפים? הרבה חברים? אתם מרגישים? מסודרים? מסתדרים? מסתגרים? וואו, רגע אחד, אמנם אני צעיר, הוא מפוחד, אבל אני עובד ומצטדר מצוין גם לבד. וגם השנה הראשונה היא הכי קשה. איזה מסיבות, אני מהגשה להגשה. ואומרת הלוויה. יש לך עוד הרבה מה ללמוד. רק החזק יצליח בעולמנו לשרוד. תחזור להורים. אם אין בשביל מה, לא הייתי ממהרת לעלות ברמה. אבל אם לא עכשיו, אז מתי? מניסיוננו האישי, זה בכלל לא כדאי. הוא לא היה זקוק לשום הבהרה, ומיהר לחפש לעצמו עוד דירה. הלך הגרביל, באה ארנבת, ושורת ילדים אחריה עוקבת. באים מכל הדירות השכנים, ומעיפים מבט חושד לכיוון הבנים. איזה ילדים מקסימים, הם כל כך קטנים ולבנים.
איפה הם כשאת בעבודה? את משלמת לאיזושהי מטפלת צמודה? בצהריים, הם לא מרימים את הכל. ואיפה האבא, אם יורשה לי לשאול? הדירה הקודמת הייתה די קטנה, ואבא שלהם הוא כבר לא בתמונה. הם הכי מקסימים בכל העולם, ובהחלט יודעים להשיג את עצמם. כשאני בעבודה, הם לבד אחרי הגן, ומעולם לא שמעתי מהשכנים על בלגן. ואומר הג'ירף. אולי הם שקטים וחמודים, אך בכל זאת, ילדים הם ילדים. עוד מעט נצטרך להתאים שקעים וחלונות, בטח בעתיד הוא יהיו עוד המון הוצאות. אני באמת מעריך, אבל זה קצת לא מתאים. זה שכונה שקטה מדי בשביל כל הילדים. אוספת הארנבת את כל החבורה, והולכת לחפש לעצמה עוד דירה. הלכה הארנבת בחזיר. שמח על השלט דירה להזכיר. באים מכל הדירות השכנים, ומחליפת הארמני הם מאוד מאוד מתרשמים. הנאים החדרים בעיניך? בסדר, בסדר. הנאי המטבח בעיניך? בסדר, יהיה טוב. הנאי המסדרון בעיניך? נסתדר איתו, נסתדר, נעשה משהו. אז אם כן, תרצה בשכונתנו הצנועה להתגורר? אני לא מתכנן בדירה זו לגור. אני פשוט שמעתי על מחאת הדיור. ולא צריך להיות גאון גדול בשביל להבין שדירות הן מצרך מאוד לא זמין. אקנה עכשיו שהמחירים נמוכים, ובעוד שנה אגזור רווחים. נשמע כמו תוכנית נפלאה. אך למי תכננת את הדירה להשכיר? לתיירים, לשרים, אולי אפילו לראש העיר. בינינו, לכל המרבה במחיר. אחתום על החוזה ברגע זה, עכשיו! וכולם היו מרוצים מהמצב. אחר כך באה יונה... לא, אין יונה, אין יונה, זהו, קניתי, שלי. הביתה, הביתה, קניתי, אני מה זהו, שלי הכסף אצלי, להתראות, להתראות, כסף אצלי. זהו, נגמר, אין יותר, קניתי, שלי.